האמת ידעתי שקורה פה משהו, איך שלקחתי פה, נכנסתי לחניה והייתי פה את כל המכוניות. וגם איתן הכריחה אותי לכתוב ככה כמה תודות, אז איפה זה איתן? ככה אני עושה את זה קצר וזהו. יאללה. אז קודם כל, איפה אדבק? תודה לאחי אדבק. אדבק, תעזוב את החרא הזה כבר. אז תודה לך, שלי, שעובד כמו חמור בתחנת דלק של גיל. באמת, כן. יאללה, תתפטר על באמת, מה אתה חוזר שם עם כלב? תעשה לי טובה, תעבור אחרי זה אצלנו בבית, המקרר לא עובד, לא יודע. רחם, זה לי את השכל, אני לא יודע איזה מקרר, יש לנו איזה 10, אני לא יודע איזה מהם, בסדר? אז תבוא אחרי זה. תודה לגיסתי דורית, איפה דורית? דורית, כן, שמזלו, שמה שדורית אוהבת זה לאסוף גרוטאות. כמוך ידבק. למה אותו את לא משפצת? מה זה מקרה אבוד? מה? איפה עידן? עידן, מה קורה עם בורס מרביץ לך? בוקס לפנים ישר, כן? לא לך דרך. דורית, הבאת לי ציצות? לא, שאלה, אתה לא נכנסתי. אולי תשבי, תעשי לי קונופידה. זה שיש לך נכדה חדשה זה לא תירוץ, זה מזל תירוץ. ולעומת זאת, תודה לזאת עם הפלסטיקים, יפה. זה בפעם חיכית שכולם יסיימו לאכול? לא, זה אני הביאה. בבקשה, כן. לפחות. הנה. חיכית או לא חיכית שכולם יסיימו? את לא מרוכזת, את לא מרוכזת, בואי. יפה מה שלבש, סוף סוף את לא הולכת לפילאטיס. וזאת עם פלסטיקים ויונתן כל היום עם הקופסה, איפה יונתן? ביצחק. עם הטלפונים המחורבנים. תודה למפקדת שלנו מינה. אני לא יודע מי מינה אותך לזה, בחיי, אני לא יודע, אבל כל מה שהיא אומרת אנחנו בדום. באמת, תעשה לי סיום בעלונית, תקנה לי גלידה, שמנצ'י, כל מה שהיא אומרת. המלכה של השבט. ועכשיו שבי, בשבי שלה, שבי הפתליה. אין על החצילים שלך שבי, אין על החצילים שלך, באמת. אולי גם תעשי לי עמק עם ביצה בפנטלי. פנטלי. אני לא יודע איפה תביא את המתכון, זה אני לא יודע. אולי זה בתוכנית של חיים כהן, אני לא יודע איפה תביא את זה, בסדר? וגפילטדי. זה האורית היחידה שמדברת איש בחיי. משהו, כל השנים שאת איתנו במשפחה, כבר יכולת להיות רוקחת של תרופות פסיכיאטריות בחיי. באמת. חסר לך פה משהו, היא למדה עוד משהו. מה היא למדה? אז מה רציתי לך, חשבת למידע כמו את הכמויות בשר לפר אדם, כן? ופר פרי אדם, זה חישבת את זה לנו פה? לא חשוב, אם את צריכה משהו מאשר תגידי לי, אני אביא לך. ולאחותי ציפה, איפה ציפה? ציפה, אחותי, ארגנו לזירו, מידע ארגנת לזירו לציפה? לא שתיתי אפילו כוס אחד, באמת, המסכנה הזאתי, עדיין יושבת שבעה על זאת שהייתה עושה לה את העוגות שמרים. די, חלאס, די. יש לך את אורלי האופן, תחזרי אותה. איפה אורלי? אורלי, גם ככה היא מכינה אוכל לגדול. תשמע אותנו בשבת בלי עוגות. בבקשה. אורלי גם ככה מכינה כמות לגדוד, ואז שולחת את אהרון עם עושה קירור לגדוד של עומר. איפה אהרון? הנה אהרון. תעבור, דרכה, תוריד לה איזה עוגה, מה יש לך? איש תוכס. אורלי, בוא בממד. אורלי. הכנתי איזה עוגה. משהו עוגה, גדולה ככה שאני אשב בלילה במדינות. מתי יש לנו זמן איכות? איך אני אוהבת את הזמן איכות שלנו? היא מוציאה אותי, קונה לי גלידה איכותית מהזונית. אין על הזמן איכות שלנו בפרודה.
אהרון היה מצטרף, אבל יובל לא משחררת לו את האוטו. ותודה לנהג משאית האמיתי, אריה, איפה אריה? והנווט שלו זה אבי עצבני, או שזה משה שלך. מה משה היה אומר על הסטייל החדש שלך של הכפכפים הגרביים? מה הוא היה אומר? מלא אשת הנדל"ן, אורית, מה שלומך? עזבי, מה שלומך? מה מכרו עכשיו במושב? מה הלך? כמה הבית שלנו עכשיו בכפר יונה? כמה הוא שווה? אני אמרתי לך, אני אמרתי, נכון אני אמרתי? מה אני אמרתי? אני לא פראייר. אמרתי, נכון? אמרתי לך, לא אמרתי לך? אמרתי לך. מה אני אמרתי? כבר עלה המחיר? אמרתי לך, בבקשה. עלה. כל שטויות, אבנה לך, כל בן יבנה לך. אספתי עוד הפעם, יצאת מהבית עם בגדים קצרים, אמרתי לך, מעיל, גם בקיץ, מעיל כל הזמן, אל תהיה חכם. ולשרון, הממזר הקטן. הספקת להחליף בגדים? אבל יפה לך, ראית? לא, יפה לו הירוק, הבגדים. אפרופו ירוק, סחבת משהו היום? לא סחב. היה לו כבד, לא סחב. הוא לא אכפת לו להיות מסלול כל היום. הוא נשוי לרל"שית, איפה הרל"שית של תמר? מצבה, בבקשה, זה נוסעים איתה לאוזבקיסטן, למה יש לה בתיקה? איפה אור? מה לימדתי אותך? אם מישהו מרביץ לך בגן, מה אתה עושה? לא לך גננת. ישר בוקס את הפרצוף. תחזור לגן, תרביץ להם, מה הבעיה? וליה ואריאל, למה הם שיער רטוב אתם יוצאים עוד הפעם? למה? 1000 פעם אמרתי לכם, אתם תתפרקו, אתם אחרת תתפקו לי, אתם... איפה עומר? עומר עליו באימון גם. טוב, ומה היית? למה רק 3 שכבות את לובשת? למה רק תראי את החורים במכנסיים? אין לך כסף במכנסיים? מה זה הדבר הזה? באמת, מתי תיגש לטסט? בעוד וקרוב לה, פשוט היא לא עשה הנחה, אתה יודע, עשה הנחה. אז יאללה. טוב, אחים שלי, אני אוהבת אתכם, באמת. אבל עוד פעם אחת אני אשן איתכם יחד ומישהו מחבר את המעברר על רב בקער סיידבק. באמת, זה לא חמים את האור, האור כל הזמן דולק. האור במחסן, כל הזמן דולק, האור במחסן. אי אפשר ככה. הרב בקער סיידבק, זה אתה ידבק. מה לא ככה? תודה למשפחת גראי בומרנץ, כן, איפה אתם? עדינים. אני לא יודע מה קשור למשפחתי באמת, כאילו, אתם הגרסה האשכנזית שלנו ואנחנו אשכנזים. אישי, יאללה. זהו, חזרת מיואנסבורג? הילדים גדלו כבר או שאתה מחכה שהנכדים יגדלו? איך זה עובר? אני לא שומע, יש לי צמרגף באוזניים. תודה למיטל! אנחנו גנב פה הכל על אקסלים, סימון באקסל. שרת התרבות, אבל בטבלאות. החיים שלי, את צריכה משהו לברוד על. איך לא מבינה הזאת שאת אוהבת? לא חשוב, אם זה משמין, התחת גם ככה גדל. יחי למקום הזה שנעמה לך, אבל תורידי קצת. תודה לנעמה. את ערה? שהיא שנה. תרגי שלא חשוב. מי שחשוב באמת זה הנכדות שלי. אופקה! זה במעור עיניי. זה רק אלה, בחור. מה אני לא עושה איתה? והכל לוקח אותם הסוסים, לכתוב תותים, לכתוב סוסים, לא אכפת לי, מה אכפת לי? חורף, קיץ, אפילו לוחות איתי לאכול אצל נצח, הכל כזה. כל מה שלא עשיתי עם הבנות שלי, אני עושה. אבל אין לך בגלל זה. אבל אל תגידו, אנחנו כל שבת היינו קונים לכם בגדים, נכון?
אומנם אופנת טול כרם, אבל מה? לא לימדתי אתכם לשחות? מי לימד אתכם לשחות? נכון, זורקים למים, עולים מים, ומבינים איך שוחים, אתה צד למעלה, זה בריא, זה נקה. אכפת אותי בזה, מה אני אעשה? טוב, אני אוהב אתכם גם, בסדר? אני אוהב אתכם. ולא לשכוח למלא דלק, בסדר? אתם מגיעות לרבע טנק. תמלאו דלק, זה הורס את המנוע, אתם לא מבינות את המנוע, אתם לא מבינות את זה כמה 10 מיליון פעם אני אגיד לכם את זה. מה את חושבת? שהאוטו שלך זה גז פה? מה יש לך? טוב. מה הסיגר הזה מחורב? יאללה, קצת תודות ואני בסדר. יאללה. תודה לרפי מצומת, רפי בצומת. הוא אין לו מסעדה שהוא מספר 1, מספר 1. נכון? אתם מבינות אותי, מה אתם מבינות אותי? אופקה, כן? ג'אג'ה ואופקה צריכים להגיד. מה כבר מסתדר עם התפונה? תודה לכל צוות מלון נהר הירדן. אין על המלון הזה, מספר 1, באמת. את חייבת לבוא, קופסאות. לאשר ששומר לי בשישית הפירות הכי טובים, באמת, פירות מספר 1. לציפי אסה החירשת, לסתום העין יוסי גולדברבר, לגילה ורינה, שמנה קטנה, שמנה גדולה, ולאלוויס קוסטלו. והכי חשובה, לאשתי היקרה ברכה. וואלה, אני מבקש שנקו פה טוב לפני שבע. כי אם לא נקים לא שמה כלום עד עכשיו, רק חפש הפירורים ולכלוך. מיטל, אתם נגידים עם השפריצר הכחול שלא יש חצי. כן? אז תודה לך שאת פה ולא בחו"ל במקרה. מה קרה? אני קראו לך דפים ודרכון? מה קרה? מזל. הייתה תעשה ביזנס, אכפת לך? אין דפים בדרכון. ותודה שאת יושבת כמה דקות, פשוט היא רק עשתה 700 סלטים, ויש לה רוצה לעשות סלטים לערב. למה? 3 מקררים, למה? ועוד ארון מלא בגדים, ועוד 2 שידות חדשות, וזה הולך ומדרדר, ואנחנו יודעים פחות אנשים בבית. אני לא מבין את זה, למה? בבקשה. לא מבין. באמת להמיתה. בקיצור, מאחל לנו עוד הרבה שנים ביחד, בריאות, בעיקר לך, כי אם הבובה חולה, אני מת. אז באמת, אני אוהבת את כולכם, גרסתי, אני עכשיו הולך לצוללת, נעמה יש לך ארגז בדברים שלך בחדר, מיטל, הבאתי לך עיתון, ואת שכחי את הדברים שלך, בסדר? את שכחי. ברכה, איפה המתוקים שלי שאני אוכל בלילה לפני השירותים? יאללה, תפזרו. תודה. קרס לקרס, איך אתה? הרצאה טובה. אני אתן לך אותה אחרי זה. צהריים טובים, רגע, אני אלד אותך. צהריים טובים, אני שירי מקלט, ואני לא שומעת כלום עם זה. אני באמת לא שמעתי אותך. עכשיו אני גם שומעת שאני נורא חזקה. אז זה בסדר? אז אני שירי מקלל להצגה, פוס. הכנו לך עוד משהו קטן, אוקיי? בסדר, אני נשארת לבינתיים בכפכפים. אני רוצה להוציא.